אנחנו נאספים כאן היום במסגרת של ניסוי במוזיקה בגני ילדים, כשאנחנו מאוד שמחים להתארח אצל הגננת רותי צרור, שמשתתפת בקורס של הרחבת ניסוי בהשפעת המוזיקה על הילדים מבחינה התנהגותית וגם מבחינת יכולת הלמידה. המוזיקה מאפשרת לילדים התפתחות מרבית בתחומים שונים. ראשית כל במישור הרגשי, הילדים נהנים מהמוזיקה, הם מביעים את עצמם בשירה, בריקוד, תוך כדי האזנה, בנגינה, והם יכולים להשתמש במוזיקה להביע את הרגשות שיש להם. גני הילדים שלנו לא קופאים על השמרים ותמיד מחפשים להתחדש ולהיות במקום ששואף גבוה יותר, במקום שפורץ דרך. כאן אנחנו רואים שיתוף פעולה יוצא דופן בין הגננת ובין המורה לריתמוזיקה, ששתיהן משתלמות בתוכנית שמובילה אוניברסיטת בר אילן, ובו זמנית מפעילות את התוכנית בגן. הלימוד של המוזיקה בגן מבוסס על ריכוז וקשב, קשב רב, כשהילדים צריכים להתרכז, להקשיב, להבחין. הם לומדים כישורים אלה, וכישורים אלה הם הבסיס לתקשורת הבין אישית, היכולת להקשיב למישהו אחר. כפי שמקשיבים למוזיקה, זה מה שמאפשר להם אחר כך לשפר את היכולת שלהם החברתית ואפשרות להסתדר ולהכיר, להקשיב, להתחשב וליצור יחסים חיוביים. באיזה יצירה את בחר? דבקאות. ולמה, ואיך את יודעת שהקלטת הזאת שייכת לכרטיסייה הזאת? כי יש פה בקבוקה. הילדים שומעים דברים שהם לא שמעו מעולם. הם שומעים דברים חדשים. הם שומעים מוזיקה מסוגים שונים, מעדות שונות, מרקעים שונים, ואנחנו מקווים שהפתיחות שנוצרת באמצעות המוזיקה היא הפתיחות שהם יוכלו לנצל גם בחיי היום-יום.